ישירות הוקפצנו לשטחי כינוס, ושם חיכינו שבועיים, אם נכנסים או לא נכנסים, עוד לא ידענו, התחיל מבצע צוק איתן ונכנסנו לתוך עזה. בתוך מטעי זית, היה מבנה חקלאי כזה, עם קש וסדינים ומוסתר כזה, שבתוך המבנה הזה היה מוסתר פיר של מחבלים. וברגע שאנחנו היינו עם הגב אל המבנה הזה, הותקנו. אז כולם נשכבו. שמעתי צרור, הסתובבתי, ראיתי עוד צרור מקנה של קלאץ' שיוצא דרך המבנה, הסתובבתי ויריתי על המחבל. ואז כשסיימתי לראות, זרקתי רימון. ואז התחלנו כל המחלקה לראות לעבר המבנה. התחילו להתפוצץ שם מטענים, היה שם כמה מטענים. הגיעו טנקים, ירו גם על המבנה, לוודא שאין עוד שום דבר. הגיעו אכזריות, פינו את הפצועים, כיוון ישראל. ואז נגמרה התקלות. מהירי של המחבל, חבר שלי, בן ארובי, זכרו מבחה, הוא נפצע. ואז המשכנו במשימה שלנו. אז הזיכרון של ההתקלות, זה של המלחמה, זה מוביל להתקלות וזה זיכרון לא נעים. וזה קשה. ואני, שאני נזכר במלחמה, אני לא נזכר על ה... לא נזכר באקט הטוב שאני עשיתי. אני נזכר בדברים הקשים שקרו לי ולחברים שלי. אני נזכר יותר בחבר שלי, בנה שני שנפל, ובמפה שלי שנפצע. אני פעלתי כמו שפעלתי בהתקלות, מתוך ערכים שקיבלתי גם בבית, גם בחטיבה, בגדוד, בפלוגה. שירות קרבי זה לא דבר קל. קיבלתי המון, בעיקר חברים. חברים לכל החיים, כאילו, ברמה אחרת לגמרי. כולם הסתפקו בסג'איה, היו שם כמה אירועים, זקוקים לחילוץ. תעלו עכשיו על הטנקים, עולים על זחל. Tout d'un coup, on entend un gros boom. Je sais que ça, c'est pas un Kassam, c'est un Patzmar qui tombe. J'ai les gardiennes à entrer les enfants dans l'école. Je vois qu'ils sont tous dans une pièce sur lesquelles il y a deux.